שלום לכל המאזינים, שבוע טוב לכולנו, בשורות טובות. בקרוב תחילת החורף יהיה נדמה שהחלה מגפה. מגפה בשם קורונה. כפי שמתכננים, סגר מספר 2. אבל עלינו לדעת שזו איננה האמת. אנשי הצללים ינסו לשכנע אותנו כן, שהם צודקים, שישנה מגפה. הם השתמשו בטכנולוגיה מתקדמת בשם G5 בערים השונות שהם בחרו להתחיל בהם. הם יעברו את כל ערי ישראל, אבל הם עובדים בשלבים. בשלב הראשון מדובר בערים החרדיות, בהתנחלויות ובשכונות שנחשבות במעמד הסוציו-אקונומי הנמוך. לא מדובר בווירוס מדבק וממית, אלא בווירוס כמו שפעת, שאלת, על אותו רצף גנטי, וכך גם קורונה. בכל שנה מתים משפעת שמתפתחת לדלקת ריאות מספר לא קטן של אנשים, כך שבשנת 2020 לא מתו יותר, אלא אפילו פחות משנת 2019. אלא שהפעם סיפחו את המתים משפעת ומדלקת ריאות, והגדירו אותם כחולי קורונה. כדי לנפח את המספרים בתקשורת, כדי לייצר מגפה. אינני מדבר כבר על ההוראות שניתנו לבתי החולים השונים ברחבי הארץ והעולם, להגדיר כל חולה בעומד הדעת ולפי הערכה, או אם רק יש אפשרות, באופן משוער כמי שנפטר מקורונה, וכך לכתוב בתעודת הפטירה. מדוע כל כך חשוב לנו לדעת שלא מדובר במגפה? מה זה משנה? הרי סוף סוף ישנה אכיפה, ואם ישנה אכיפה, אז אנחנו נאלצים לסגר ונאלצים למסכות ונאלצים להתנהג כאילו שכן יש מגפה, אז מה זה בעצם משנה? זה משנה מאוד, ואני אסביר למה. כדי שאם נדע שאנחנו מרומים ושבאמת אין מגפה, כן? וגוזרים עלינו גזרות, בתואנה שיש מצב של מגפה, ולכן ממילא חירום, המצב הוא מצב חירום, אז מיד כולנו נבין מה באמת קורה פה. מיד נבין שישנה התקפה על האוכלוסייה שמטרתה גזרות דיקטטוריות וביטול התורה, ולמעשה אולי כוונות אחרות כמו למוטט את הכלכלה ולמוטט את המשק. מה ירוויחו מזה? המטרה היא שונה, המטרה היא איפשהו למוטט את השלטון המקומי כדי ליצור ממשלה עולמית. לא, אולי לא המנהיגים שלנו פה חושבים על זה, אולי חלק מהם כן, חלק מהמערכת הזאת, אבל רובם אולי לא חושבים כך, מכיוון שהם מרומים וסבורים שיש מגפה והם פועלים עם האג'נדה. אבל מי שמכתיב את זה, זה לא השלטון המקומי, אלא זה שלטון חיצוני, נוכרי, מבחוץ, ששולט, בעצם הוא השליט האמיתי במדינת ישראל. בית החולים שיבא לדוגמה, המחלקת קורונה ריקה, כאשר התקשורת מספרת שבתי החולים הם באפס מקום. ישנם אנשים אמיצים שהחליטו לבדוק, לצלם בעצמם, גם בארץ וגם בארצות הברית, ועוד מקומות אחרים בעולם, וישנם מספיק סרטונים ועדויות שיכולים להוכיח בתיעוד שמדובר בתרמית תקשורתית, מונחת אג'נדה, מפני שגם התקשורת נשלטת וגם היא אמורה לייצר מגפה. יהודים צדיקים, דעו לכם שעם ישראל בצרה ואנחנו לא יודעים. זהו האסתר וזהו אסתר בתוך אסתר. אסתר אחד זה שאנחנו בצרה, אסתר שני זה שאנחנו לא יודעים שאנחנו בצרה. מפני שאם עם ישראל היה יודע שהוא בצרה, הוא היה מרים את העיניים לשמיים, והיה מבטל את הגזרה בתפילה ובזעקה. אבל לא כך הם פני הדברים כרגע. אנשים בטוחים שהשלטון דואג להם, ושהם הולכים מובלים כמו, פשוט כמו כבשים אחר עגל הזהר. אילו היינו מתעוררים לדעת שמרמים את האוכלוסייה וגוזרים עלינו גזרות בשם החירום, ומובילים לדיקטטורה מסוכנת, היינו מתפללים, היינו זועקים לשמיים,
היינו מתכנסים כמו מרדכי היהודי בתקופת המגילה, והיינו מצליחים לבטל את רוע הגזרה, כיוון שמי ששולט זה השמיים. אבל נגזרה הגזרה. ולמעשה אנחנו לא יודעים שאנחנו נמצאים בצרה. ולכן אנשים שקטים ושעננים. אבל יש לי לומר לכם, שדרכו של עמלק במלחמה, ואנחנו שוב פעם במפגש עם עמלק. הדרכו של עמלק במלחמה זה קודם להילחם רוחנית בעם ישראל, לבטל את סגולת ישראל ולנסות איפשהו לגזור גזרות על התורה ועל כוחם של ישראל, על התפילה ועל בית הכנסת ועל בתי מדרשות. כן, לבטל את כוחנו הרוחני על מנת לבטל את האיום הרוחני שממנו הם מפחדים שעלול להגיע מצד עם ישראל אם אנחנו נזעק ונתפלל. כיוון שההיסטוריה מוכיחה, זכרו ימות עולם, בינו שנות דור ודור, והם רואים שעם ישראל שרד את כל האנטישמיות ואת כל הרדיפות, והם רואים שיש כוח לעם ישראל לבטל גזרות בפיהם, ושמתהפכת תמיד הקערה מתהפכת על פיה. רק להזכירכם, בשנת 1946 משפטי נירנברג, שטרייכר, עורך העיתון שטרימר, צעקה האחרונה שלו הייתה, כן, כשהם הובילו את משפטי נירנברג, את הסרט הנאצים, הוא צעק חג פורים, 1946. חז"ל אומרים, למעשה, יש אמירה כזאת בחז"ל שאומרת, אי הוא לא חזי, מזלי חזי, הוא לא ראה, המזל שלו ראה, שהם עשרת בני האמן שנתלים שוב פעם, ושוב פעם זה מפגש, היה עם מפגש עם המלא. לכן ישנם גזרות יוון על התורה ועל עומדיה, סוגרים בתי מדרש ובתי כנסת, בתי המדרש נראים כמו מוזיאונים עם כל הניילונים ששמו שם וכל החלוקה. זה הכל בשם תרמית המגפה. איננו מכחישי קורונה, ישנה קורונה אבל אין מגפה. וההתנהגות וכל הבהלה שמכניסה אותנו ממשלת ישראל ובכלל ממשלה עולמית, משרד הבריאות העולמי, איננו אלא תרמית אחרת, אחת גדולה שכוונותיהם הם אחרות לחלוטין. מכניסים אותנו לסגר ומתכננים עוד סגר ועוד סגר, עד שתהיה התמוטטות כלכלית ותלות מוחלטת בשלטון ובביטוח לאומי, כדי לשלוט על ההמונים ולהכריח אותם להיכנע לחוקי הדיקטטורה השונים שהם מתכננים, שגזרו המון המון גזרות נגזרו, בשם החוקים נגזרו, בשם החירום הזה, בצורה לא סבירה, ועדיין, וגם חוקים שעדיין לא נגזרו ועדיין עתידים להיגזר, ועדיין לא נכפו. אם אינכם סבורים כך, אין שום בעיה. ראו שביום שלישי שעבר נחקק חוק ההסמכה, ומעטה ממש כמו בשנת 1933, עם עליית היטלר לשלטון בגרמניה, כן, הסוציאל דמוקרט, עם עליית היטלר לשלטון, עם מחשמו, שם עבר חוק ההסמכה והפך את הדמוקרטיה של גרמניה לדיקטטורה מוחלטת, תחת שלטונו של הדיקטטור היטלר. חלילה אינני אומר שראש הממשלה בנימין נתניהו הוא דיקטטור, לא, לא לזה אני מתכוון. הוא בעצמו נשלט על ידי הדיקטטור האמיתי, הבלתי נראה לציבור, שאיננו פועל מארץ ישראל. זהו גוף מחליט בשם ה-CFR בארצות הברית, שאוכף באמצעות ה-CIA את החלטותיו גם בישראל. להזכירכם, ישנו שיתוף פעולה בין פימה בארצות הברית, שתחתם יש כ-1,000 מחנות ריכוז בארצות הברית, ואם תהיה הפיכה שלטונית בארצות הברית או federal government, שלטון צבאי, אז חיילי הפימה הם אלה ש... בעצם ינהלו את מדינת ארצות הברית. כמובן יש תאום בין רחל, שזה הרשות לחירום לאומית בישראל, עם פמה, והשיטה בישראל מקבילה לחברתה בארצות הברית, בת בריתה. כאשר נדע שגם מבחינה הלכתית אין מגפה ועובדים עלינו, אז יודע השלטון שעם ישראל, צאן קדושים, יהודים חרדים,
יילחמו כדי שהתורה לא תתבטל בישראל, ובתי המדרש לא ייראו כמו מוזיאונים עם ניילונים וקפסולות מיותרות וכל ההגבלות המטופשות. אבל אנחנו מובלים אחרי שלטון עגל הזהב, וכמובן נשענים אחרי משענת מטה הקנה הרצוץ של ארצות הברית. והפוליטיקאים, אפילו החרדים, מובלים באף, הם מרומים או שסבורים שיש מגפה, או פועלים יחד עם הערב רב, מבלי מיסים, שהם עצמם מבטלים את לימוד התורה בישראל, וסוגרים ישיבות, ובתי כנסת נמצאים במצב שבו אפשר להתפעל רק 10 בבניין, וכל השאר מחוץ לבתי הכנסת, וגורמים לירידה נוראה של הבחורים החרדים שמתקלקלים וזולגים לרחובות במאות, אולי יותר, אולי אפילו באלפים. אכן זה בדיוק מה שהמלאק, או הרייך הרביעי, או האילומינטי, או הקבל מבקש לעשות, לבטל את סגולת ישראל, את כוחם הרוחני של עם ישראל, על ידי גזרות מתוחכמות, מבחינת הבה נתחכמה לו, לפני שהוא ניגש למשימה הפיזית של השמדה פיזית. הסכנה הקרובה היא שבחורף הקרוב יכניסו אותנו לסגר, ויטענו שקורונה, קרי המגפה, כאשר בעצם יפעילו מערכת G5. הרבה אנשים עלולים לחלות ולמות, אז התוכניות הן סגר שני, ואחר כך סגר שלישי, ואחר כך סגר רביעי, עד להשגת היעדים. זה כולל התמוטטות כלכלית, וזה כולל כמובן דילול האוכלוסייה. אז גם אז אנשים יסברו שהשלטון צודק, ושבאמת מדובר במגפה, מגפת הקורונה, והם לא ידעו שהרייך הרביעי הכניס אותם לסגר והפעיל טכנולוגיה מתקדמת שהופכת את הערים בישראל למחנות ריכוז, ואולי יותר מזה. מרושתות בקרינה בלתי מייננת, ברמה גבוהה שתפגע בריאותית בערים בה הותקנו עתה טכנולוגיה מותאמת G5. אין ספק כי גם אם כרגע, ויאמרו לכם, אין G5, כי כרגע המערכות הללו פועלות על 2.4 גיגה הרץ, ואינם פועלים על G5, אבל לא יאמרו לכם את האמת, המערכת המותקנת תואמת G5, ואיננה זקוקה להחלפת אנטנות, או כובעים, או נורות לד אחרות, או אנטנה מרכזית. בסך הכל צריכים להתקין אנטנה מרכזית. למשל, באזור שלי כבר התקינו אנטנה מרכזית, אפילו יכולתי לצלם ולראות אותם באמצע התקנה. כל שנדרש הוא רק הרמת התדר בשליטה מרחוק. כן, מ-2.4 גיגה הרץ לתדר גבוה של עד G5, ואז מה שיקרה יקרה, אם זה 24/7 במשך שבועיים כמו שקרה בוואן, אז כולנו יודעים מה קרה שם, וראינו איך אנשים נפלו ברחובות. התופעה עלולה לחזור על עצמה גם בישראל. למעשה ניסוי הכלים כבר היה בוואן, גם באיטליה וגם באיראן, שם היה G5, והדברים ידועים. מפני ששם בוואן ב-31 באוקטובר 2019 הופעלה המערכת במשך שבועיים רצופים 24/7, ואז נפלו חללים ברחובות העיר. לצערי אנחנו עדיין לא התעוררנו לגודל הסכנה, והרבה אנשים מדברים על דעת, הייתי אומר, הרבה אנשים מדברים בלי דעת, ומתנבאים נבואות שקר שהכל טוב כדרכם של נביאי השקר, האומרים שלום ואין שלום. לא חלילה שבאתי להיות הנביא ירמיה ולנבא רעות. אני בוודאי יודע שאנחנו במהלך של גאולה, ואין ספק שם אנחנו במהלך של גאולה. אבל כל אחד צריך להבין שלפני הגאולה, המלאק צריך לבוא. זה חוק, זה חוק היסטורי. המלאק תמיד מתעורר כשאנחנו בדרך לכונן ממלכת כהנים וגוי קדוש. במשך כל ההיסטוריה התופעה חזרה על עצמה, והמלאק
הוא גם כן מתעסק עם כוחות כשפים וכוחות רוחניים כאלה ואחרים, והוא יודע מתי עם ישראל מתעורר לקראת הגאולה, ולכן הוא מתעורר כדי לבטל את סגולת ישראל, ומתעורר כדי להילחם את המלחמתו האחרונה ובעזרת השם את פרפורי הגסיסה שלו, אנחנו נראה בקרוב בעזרת השם. אבל אנחנו נמצאים עדיין, יש עניין של סכנה של כלל ישראל, ואני לא אומר את זה סתם, אלא מדובר פה ממש על עניין שלא תעמוד על דם רעך כלפי כלל ישראל, וכן ואהבת לרעך כמוך. בזכות אהבת חינם יבנה בית המקדש, מפני שאנשים אמיצים, כן, שהאירו את רוח העם לסכנות, כן, וחושפים, אינם קונספירטורים, הם חושפי אמת, הם חושפי קונספירציה, חושפי קנוניה, הם חושפים את השקר, סופגים עלבונות מפיהם של אנשים שכלל לא חקרו, כן, מפני שהדברים רק לא נעימים לאוזנם, מעדיפים להמשיך לחיות את השקר תחת השלטון של עגל הזהב, אפילו לנשק אותו. הם נאמנים לו, הם נשטפים על ידי, השטפו שטיפת מוח הרבה שנים על ידי התקשורת, ואין להם ספק שהשלטון דואג להם. צריך לדעת שהתקשורת הרגילה הרגילה את האנשים במשך שנים, ושטפה להם את המוח לחשוב שהשלטון דואג להם. וייתכן שבתקופות אחרות אולי באמת השלטון דאג מדי פעם, ואולי יותר, אבל כיום השלטון שונה לחלוטין, הוא נשלט על ידי גורמים זרים. כן, השלטון אינו דואג לכם היום, מפני שהשליטים האמיתיים אינם ידועים לכם, ואינם נמצאים פה בישראל. הם אינם מתחשבים ואינם מחשבים את טובת העם היהודי, אלא את טובת עצמם ואת טובת הסדר העולמי החדש שבו הם מאמינים. למעשה סדר עולמי חדש, שמעתי ממישהו שאמר לי, כן, אני יודע שיש סדר עולמי חדש, אדם חכם, בדק את הדברים, אני יודע שיש סדר עולמי חדש, אבל אני חולק עליך, אני חושב שזה דבר טוב. ואז שאלתי אותו רק שאלה אחת, אתה יהודי, שומר תורה ומצוות, האם לדעתך סדר עולמי חדש, כן, שמאמין גם בדת עולמית אחת, לא רק בשלטון עולמי אחד, במערכת משפט אחת, ומטבע עולמי אחד, וצבא אחד, אבל גם דת אחת. האם הדת הזאת היא הדת היהודית? כמובן שהתשובה לכך היא לא. ולכן ברור שמדובר כאן בביטול סגולת ישראל, ומדובר כאן על לבולל את העם היהודי במשפחת העמים. גם אילו לא היינו מבינים שסדר עולמי חדש, תכליתו דילול האוכלוסייה העולמית והשתלטות של אנשי רשע, על האוכלוסייה העולמית ושעבוד מי שנשאר. גם אז היינו מבינים שזה דבר רע מסיבה אחת, כי מדובר על ביטול הלאומים וכמובן גם יצירת דת עולמית אחת, ביטול יתר הדתות. כדי לדעת באמת לקראת מה אנחנו הולכים, תמיד צריך זכרו ימות עולם בינו שנות דור ודור, של אביך ויגדך זקניך ואמרו לך. תמיד צריך להתבונן בהיסטוריה ובעבר, ומתוך העבר להבין, כי מי שאין לו עבר, אז אין לו גם הווה וגם אין לו עתיד. עמלק הוא האויב הגדול ויותר של עם ישראל ושל אלוקים, כי יד על כסייה מלחמה להשם בעמלק מדור דור. עמלק תמיד רוצה להשמיד את ישראל, מאז ומעולם. זה לא פסק בדור שלנו. 70 שנה מאז שואת אירופה לא מספיקה לגויים כדי לעבוד על המידות. ומי שמאמין כך הוא נאיבי. שכן זה אפילו כחלק מהשקפת עולמם של הנאו-נאצים, של האקציה הימנית, של הסקין-הדס והרדנקס וקוקלאץ-קליין ועוד כל מיני אנשים שעניינם לדלל את אוכלוסיית העולם. עמלק תמיד רוצה להשמיד את ישראל מאז ומעולם, ותמיד כאשר ישראל בדרך, כאשר הוא בא להקים את ממלכתו בארץ ישראל, תמיד מגיע עמלק. ישנה מספר מפגשים עם עמלק, והכלל הוא תמיד אשר קרחה בדרך ויזנב בך את הנכשלים אחריך, ואתה עייף ויגיע ולא יראה אלוהים. תמיד עמלק רוצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, זקנים, נשים וטף ביום אחד.
עמלק מחפש את חולשתו הרוחנית של עם ישראל כדי לתקוף אותו, להשמידו. כך היה ברפידים כאשר יצאו ישראל ממצרים, כאשר רפו ידיהם מן התורה. אז כאשר ישנה חולשה, כן, וזנב בך את הנכשלים אחריך ואתה עייף ויגע, כן, כאשר רפו ידיהם מן התורה, אז למעשה מיד ויבוא עמלק. הוא מחפש את הבטן הרכה, והוא יודע יפה מאוד את כוחו של ישראל. לפעמים אם אנחנו לא יודעים מהו כוחנו, נוכל ללמוד ממנו, כן? מאויבי תחכמני, כפי שאומר דוד המלך, מהו כוחנו. וכוחנו הוא בעצם כוח התפילה וכוח הקדושה והחיבור לאלוקות, ולמעשה הברית שנחרטה בין עם ישראל לבורא עולם. ואת הברית הזאת מנסה עמלק לבטל לפני שהוא בא להשמיד את העם היהודי. כך מספרים חז"ל גם כן שכאשר עמלק רודף אחרי עם ישראל במדבר, הוא למעשה קורט את הברית וזורק כלפי מעלה כדי לבטל את הברית המילה, כן, וזורק כלפי מעלה כדי לבטל את הברית בין הקדוש ברוך הוא לבין בני אדם, לבין עם ישראל, בין המין האנושי. כך לצערי גם בדורנו, זה מה שעמלק או הרייך הרביעי מנסה לעשות. כן, הוא מנסה, ומה שעלינו לעשות זה לא לבטל את התורה ולא לבטל את התפילה ולהתחזק ולדעת שאנחנו נמצאים בעת צרה, עת צרה אל יעקב, להתכנס כל היהודים ולזעוק להשם על מנת לבטל את הגזרות בשמיים ולהשיב את עם ישראל בתשובה בארץ. המחאות לא צריכות להיות כנגד השלטון, הם לא יכולים לעשות שום דבר, שלטון מסונדל, הוא נשלט על ידי גורמי חוץ. אנחנו נמצאים ממש כמו בתקופת המגילה שישנה גזרה והיא נחתמה ביתית ולא בדם, ועדיין אפשר לבטל אותה. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות אותנו חוזרים מתשובה, רוצה לראות אותנו זועקים ועושים מעשה כדי לבטל את הגזרה. כך היה ממש בתקופת המגילה עם מרדכי ואסתר, בדיוק מפגש עם עמלק, המן האגגי, מנסה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, נשים וטף ביום אחד. ונגזרה גזרה, ומרדכי יהודי מכנס את עם ישראל לזעוק להשם לבטל את הגזרה, ואכן הגזרה התבטלה. אולי אם נמנה את המפגשים עם עמלק, נוכל להבין יותר את המפגש הבא. הפעם הראשונה המפגש עם עמלק היה כאשר יעקב אבינו עולה יחד עם שבטי ישראל, עם בניו ונשותיו לארץ ישראל. עמלק תמיד מבקש, כפי שאמרתי, ואז יוצא עשיו יחד עם 400 איש עמו, וכמובן גיבורים של גיבורי אדום, אלופי אדום, כמובן שאליפז בנו ועמלק נכדו, והמטרה היא להשמיד, להרוג ולאבד את יעקב אבינו ואת השבטים בדרך לארץ ישראל. אבל קורה שם משהו והקדוש ברוך הוא מציל את יעקב אבינו ואת השבטים מידי עשיו. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. אבל זה תמיד תמיד שהוא בדרך לארץ ישראל, השבטים בדרך לארץ ישראל. הפעם השנייה הייתה בצאת ישראל מצרים, שוב פעם בדרך לארץ ישראל ויבוא עמלק. הפעם השלישית, כן, שוב פעם כאשר מסתיימים 70 שנות גלות לפי הנבואה של הנביא ירמיה, ואז המלך אחשוורוש וכמובן המן סבורים שהם ספרו 70 שנה ולדעתם הם טעו בספירה, ולדעתם לא התגשמה הנבואה של הנביא ירמיה, וכנראה אלוקי ישראל לא יכול, הוא לא שולט בהיסטוריה יותר, ולכן עם ישראל יישאר תחת המלך אחשוורוש, תחת שליטתו לנצח נצחים, ולא יחזור חזרה לארץ ישראל, והנבואה של הנביא ירמיה לא תתקיים. ואז מה שקורה זה שהוא עושה מסיבה גדולה כדי להראות את מלכותו ואת עושרו, ומוציא את כלי המקדש ומחלל אותם, ועושה סעודה גדולה. ובה משתתפים גם יהודים צדיקים מפני דרכי שלום, בסעודת הכפירה הזאת בנבואה של הנביא ירמיה, בדבר השם, ובשליטה של הקדוש ברוך הוא בהשגחתו על העולם, כפי שהקדוש ברוך הוא מבטיח שאחרי 70 שנה הוא יחזיר את עם ישראל לארץ ישראל. אלא מה שהייתה פה טעות, הם טעו בספירה.
שוב פעם, בחולשה הזאת, בא עמלק, תמיד כשאנחנו ממש לקראת סיום השבעים שנה, לקראת החזרה של לבנות את בית המקדש השני, ואת החזרה מגלות 70 לארץ ישראל, לתקופת הבית השני, ויבוא עמלק, שוב פעם, המן האגגי מגיע. כן, המפגש הנוסף, המפגש הרביעי, זה לפני העלייה לארץ ישראל בעת האחרונה. כן, 1933 היטלר עולה לשלטון, 1939 פרוץ מלחמת העולם השנייה, ועם ישראל כבר מתחילה העלייה לארץ ישראל, ויש כבר יישוב יהודי בארץ ישראל, ואיפשהו בדרך לארץ ישראל בחזרה באחרית הימים, שוב פעם גרמניה הנאצית באה ומשמידה בשואת אירופה 6 מיליון יהודים, כי אנחנו עומדים לכונן ממלכת כהנים וגוי קדוש, עולים לארץ ישראל, הולכים לקראת הגשמת הנבואות, מתקבצים מכל מתחילים להתקבץ מכל העמים, מתחיל תהליך של קיבוץ גלויות, וזה לא מוצא חן, מתחיל יישוב ארץ ישראל והפרחת השממה, וזה לא מוצא חן בעיני הנאצים, שכמובן שקרחה בדרך להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, נשים וטף ביום אחד. אנחנו כרגע צריכים לדעת שעמלק הוא רגיש מאוד, הוא ממש מרגיש, הוא מרגיש שעכשיו עומדת הגאולה להתרחש, הוא מרגיש שמשיח בן דוד עומד להתגלות ועומד להקים את מלכות בית דוד, הוא מרגיש שמלכות שמיים עומדת לבוא לעולם. אז מה אתם חושבים, שעמלק לא יבוא אשר קרחה בדרך? בדרך לאן? לכונן ממלכת כהנים וגוי קדוש, להוציא מהכוח אל הפועל את מלכות השם בעולם. בוודאי שיבוא עמלק, בוודאי שהרייך הרביעי יבוא, ואנחנו, הפעם הוא יבוא בצורה מתוחכמת, הוא כבר למד מההיסטוריה, הוא בא עם הרבה טכנולוגיה מתקדמת, בא עם הרבה שבבים ועם הרבה חיסונים ועם הרבה וירוסים שהוא ממציא, והוא מכריח אותנו לחשוב שבעצם הוא פועל לטובתנו, אבל כבר למדנו משהו מההיסטוריה, אם למדנו משהו, זה שלא עולים לרכבות לעתיד טוב יותר. זה מה שנאמר לנו בעבר, לעלות לרכבות לעתיד טוב יותר, או להיכנס למקלחות כדי להתקלח. לא, זה לא היה מקלחת. לא, זה לא היה לעתיד טוב יותר. זה היה למחנות השמדה ולהשמדה בתוך המקלחות הללו, עם ציקלון בי. אין ספק שהתרמית וההונאה הם דרכו של עמלק לרמות את האוכלוסייה, ובוודאי, בוודאי שהוא, אנחנו נמצאים כרגע לקראת הרייך הרביעי המתוחכם הזה. הפעם הוא מפגש האחרון עם עמלק, ומשיח בן דוד יכריע את הכף, ויכניע אותו וישמיד אותו סופית. אבל אנחנו בהתחלה, והוא היום יותר מתוחכם, יותר טכנוקרט, הוא בא עם שביבים, חיסונים, סדר עולמי, G5, חוקים דיקטטוריים, מנסה למוטט את כל הדתות, ליצור דת עולמית כביכול, מטרתו לדלל את אוכלוסיית העולם, אבל העיקר העיקר זה בכל המהלכים שלו, זה הסוואה אחת, זה דווקא היהודים, זה דווקא היהודים. להשמיד, להרוג, לאבד כל היהודים, זקנים, נשים וטף, כן, בדרך להקמת מלכות בית דוד, הקמת בית המקדש, מלכות שמיים. כל מה שנעשה בעולם נעשה בשביל ישראל. אנחנו מרכז העולם, ראשית גויים עמלק, ועם ישראל, ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא, כל אוכליו ישם וראה תבוא עליהם. אנחנו נרדמנו בשמירה, ושכחנו שהגויים, כפי שאמרתי, לא עובדים על המידות. אני לא מדבר על עמלק שלא עובד על המידות, זה השקפת עולמו, הוא מקוונן להשמיד, להרוג ולאבד. אני מדבר על יתר העמים, גם הם לא עובדים על המידות, הם בדרך כלל מצטרפים לגל האנטישמי, כפי שראינו באירופה, וכפי שאמרתי, ראינו כבר את מדינות אירופה מצטרפות, ואנחנו לא חוששים שהם עובדו על המידות. היום האומות המאוחדות זה גוף אנטישמי, אפשר לראות את זה, אפשר לשמוע הרצאות ולראות את האמירות, את הביקורת הקשה כלפי
העם היושב בציון. צריך דיסלגיטימציה לעם היושב בציון כדי להשמיד אותנו מעל המפה. אז אני אומר את זה כך, האומות משתפים פעולה עם המלאק, וזאת הנבואה של הנביא זכריה. שמתי את ירושלים ספרה לכל האומות, כל האומות, האומות המאוחדות יבואו ויצבעו לירושלים, כשכתוב בזכריה י"ד, שכך יקרה, 70 אומות יצבעו לירושלים. ושמתי את ירושלים ספרה לאומות. צריך לדעת שהעמלק הוא זה שמסית את כל האומות ומעורר אנטישמיות בעולם, בכל מקום כדי לבטל את קיומנו. והאומות המאוחדות כבר, כפי שאמרתי, הפך לגוף אנטישמי לחלוטין, וזה חלק מהשקפת עולמו, דת עולמית אחת, הדת של לוסיפר, כפי שמופיע בספרים, בכתבים של אליס ביילי, שהפכו להיות נר לרגלם של המחנכים מטעם האומות המאוחדות, כפי שהם מתכננים לחנך את הדור הבא. עמלק הוא הדבק שמזווג את אדום, שזה השור, ואת ישמעאל, שזה החמור. על זה אמרה התורה, לא תחרוש בשור ובחמור ירדה. כמובן, קליפת עמלק היא הקליפה שמדבקת אותם, והיא בעצם אורלת הלב. רמד וואלי כותב את זה, כתוב את ספר הליקוטים, שעמלק זה אורלת הלב, זה האנטישמיות, שנאת כל דבר קדוש, את מלכות שמיים, את עם הקודש, אורלת הלב. באחרית הימים, יותר מכל ההיסטוריה, הגיעו ימים, כבר הגיעו הימים שלפני עלות השחר. אנחנו נמצאים בהם שלפני עלות השחר של הגאולה. אבל לפני עלות השחר, יש את החושך הגדול ויותר של הלילה. וזה בדיוק הזמן שבו מתעורר המלאק לבטל את ממלכת השם, מלכות בדוד שלא תקום, ואת בית המקדש שלא ייבנה, ומלכות שמיים שלא תרד לעולם. כן, מכיוון שבאמת הוא חש שזה לפני עלות השחר. ולכן שוב יבוא המלאק בדרך אל הגאולה, המפגש הזה, הוא עוצמתי ויותר מכל המפגשים האחרים שהיו לנו עם המלאק בהיסטוריה. זהו סיכום כללי של ההיסטוריה. ויותר מזה, הצטרפו אליו כל אותם גלגולי נשמות של נבוכדנצר ונמרוד ופרעו וחירם וכל מלכי, כל רשעי אומות העולם מדורי דורות, מכיוון שזהו סיכום כללי של ההיסטוריה, הקדוש ברוך הוא רוצה להיפרע מהם, ולכן קיום נקם בליבי ושנת גאולי באה, ולכן הם התאגדו יחד. כל הגלגולי נשמות נמצאים בדור שלנו, כמו שאומר האריז"ל, יגלגלו באחרית הימים ויפעלו יחד עם עמלק בראשם, מכיוון שראשית גויים עמלק. אותי כבר ראינו שעמלק בגרמניה פעל דרך מוסדות השלטון. אנחנו ראינו שהוא ממסד את עצמו דרך החוק ומשתמש בחוק. ראינו גם כן שהוא משתמש בשרשרת הפיקוד ונותן הנחיות, ואז יש את האידיוטים השימושיים שהם פשוט נאלצים ללכת ולבצע, כי הם נמצאים בתוך איזושהי מערכת שהם חשים מחויבים לה מכוח הקריירה שלהם, מכוח העבודה שלהם, מכוח האמונה שלהם במוסדות השלטון כטוב אבסולוטי, ולכן הם ביצעו פשעים נוראים שלא היו כמותם בהיסטוריה. היום לנגד עינינו אנו רואים פעולות מקבילות לעליית הרייך השלישי, ממש אותם דרכי פעולה שהשתמשו בהם בעבר. גם חוק ההסמכה בגרמניה, שפרת גרמניה דיקטטורה, 95 חוקי חירום בשם המגפה שלא הייתה ולא נבראה, כאילו שזה איום קיומי גדול יותר ממלחמת יום הכיפורים, בה נחקקו רק 11 חוקי חירום בלבד. ישנו עוד חוק מוזר שנחקק כבר בתחילת הסגר הראשון, כן, שאותו אלא דווקא ליצמן, החוק שכל מי שלמד אי פעם עורך דין או משפטים ושמע עליו, היה נחשב לבדיחה בין הסטודנטים למשפטים, מפני שחוק הזה הופך באופן אוטומטי את השלטון לדיקטטורה,
והחוק הזה, כן, חוק החירום המנדטורי הזה, אומץ על ידי ממשלת ישראל. נכון שבעיקרון החוק הזה לא הופעל על ידי מדינות העולם, אבל כאן הוא נחקק. לפי החוק חירום זה כל הנכסים הפרטיים מולעמים, ברגע שהשלטון רוצה ליטול ממך את הנכסים שלך, הוא רשאי ליטול את הנכסים הפרטיים שלך, זה בכלל לא משנה, זה כולל דירה, קרקע, רכב, מחסני מזון ועוד ועוד, ממש כמו המרשל לא, כמו הפמה, כן? בארצות הברית, כפי שאמרתי, אנחנו, מדינת ישראל היא בת בריתה של ארצות הברית, ולכן השיטה תואמת. לפי חוקי ה-executive orders של ארצות הברית, שבמידה והשלטון הופך להיות ממשלה פדרלית, כלומר שלטון צבאי, אז כל המזון בארצות הברית הופך להיות, מחסני המזון הופכים להיות רכוש צבאי, וכל הרכבים, ה-vehicles הופכים להיות רכבים של הפמה, כן, של ה-Federal Government, וכן הם רשאים לנייד אותך מכל מקום לכל מקום, זה יכול להיות ספינות אהבה, זה יכול להיות מלוניות, זה יכול להיות גם כל מיני מחנות ריכוז למיניהם, או כל דבר אחר, שהממשל יחליט כדי לנייד אותנו, לנייד את האוכלוסייה ממקום למקום. בארצות הברית רואים כ-1,000 מחנות ריכוז, ואפילו אפשר לראות את פסי הרכבת והערים הגדולות, ולראות מאיפה לאיפה אפשר לנייד באופן פוטנציאלי. לפי חוקי ה-executive order, רשאים לנייד את המשפחה, את הקהילה, את האדם הפרטי, מכל מקום לכל מקום שהשלטון רואה לנכון. השאלה אם בגלל התאום של הרשות לחירום לאומית עם פמה, אז זה מה שהולך לקרוא פה עם זמן. יכול מאוד להיות שזה מה שיקרה פה. עלינו לדעת שהגיעו ימים שבהם מי ששר מרע הוא משתולל, כפי שאומרת הגמרא במסכת סוטה, שר מרע משתולל. אז נכון, יכול להיות שאנשים שבאמת חושפים קונספירציות, או הם כשלעצמם לא קונספירטורים, אבל הם חושפי קונספירציה, כי זאת שיטה שבה פועלים אנשי הרשע, אבל הוא נחשב כמשתולל בעיני הבריות, כפי שאומרת הגמרא במסכת סוטה. אך אסור לשתוק, מפני שעם ישראל צריך להתעורר, לזעוק לשמיים, כדי שהשמיים ישמעו, והלבבות יקראו, והגזרות יתבטלו, והגאולה תהיה ברחמים ולא במידת הדין. אני מבקש מכולכם להתפלל איתי ולקבל עול מלכות שמיים. כל מי שרוצה להיגאל, ולא משנה מי אתה, אתה חכם, אתה צדיק, אתה חילוני, אתה פשוט, אתה דתי, אנחנו כולנו חייבים להתאחד סביב השם אלוקי ישראל. לזעוק שמע ישראל, כן, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. לזעוק השם מלך, השם מלאך, השם ימלוך לעולם ועד. אנא אדוני יושיע נא, אנא אדוני יושיע נא, אנא אדוני הצליח נא, אנא אדוני הצליח נא. נבקש מלכות שמיים, מלכות בית דוד, בית המקדש. נקבל על עצמנו לפעול למען אחדות ישראל. נקבל על עצמנו לאהוב כל אחד ואחד מישראל, ולהתפלל שיתעורר מהשביעה, או תחת הרשת הפרוסה עליו, כן? ושירדו הכיסויים המכסים את עיניו, לראות את האמת ולשוב אל השם ולהיגאל יחד עם כלל ישראל. הגאולה מובטחת לכלל ישראל. נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, כי לא אדם הוא להינחם. לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להינחם. אבל האדם הפרטי, הגאולה לא מובטחת. רק אם האדם הפרטי כולל את גורלו, בגורל הכלל, של כלל ישראל, והוא מתחבר וקושר את עצמו לזהותו היהודית, מתחבר אל השם, אז כמו שכלל ישראל מובטח לגאולה, גם הוא באופן פרטי, ושהכליל את עצמו בכלל ישראל, אז גם לא, נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא ינחם. אנו מצהירים כולנו שזוהי כוונתנו להתחבר בשלמות להשם, להתחבר לזהותנו היהודית ולקשור את גורלנו בגורל עמנו, כן, על מנת שכל יהודי ויהודי יגאל, אפילו הרשעים הגמורים שיגאלו מרשעתם תחילה, מפני שגם הם קורבנות של הרשעה.
הרשעה כולה באשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד, כבר נפסקה הלכה כמו ברוריה ולא כמו רבי מאיר, שאיתמו חטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם. אם איתמו חטאים אז מילא לא חוטאים. כיצד? על ידי התפילות של עם ישראל. אם אנחנו נתפלל ונבקש באמת לקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך ולאהוב כל אחד ואחד מישראל ולהתפלל אפילו על אותם רשעים שבבחינת אהבת חינם, אותם אנשים שנמצאים תחת הרשת ותחת השלטון של הסטרא אחרא כקורבנות ממש, כי בדור שלנו רוב האנשים הם למעשה תינוקות שנשבו או לא גדלו עם זהות יהודית ולא קיבלו חינוך טוב, אז למעשה עם כל מה שקורה פה בארץ, אז אבל רבי מאיר ביקש להתפלל על שכניו הרשעים שהציקו לו, שימותו. אך אשתו, ברוריה, אשתו של רבי מאיר, אמרה לו שיתפלל עליהם שיחזרו בתשובה, מפני שכך יתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא יותר. שהרי זה מה שכתוב, איתם וחטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם. מפני שגם הרשעים נתונים ברשת הסטרא אחרא, וגם הם קורבנות שלו, וצריך להתפלל גם עליהם, שינצלו במיוחד בדורנו, הדברים קל וחומר. מפני שהרבה מאוד אנשים לא זכו לגדול כיהודים שומרי תורה ומצוות, וגדלו מנותקים מפני שהשיטה הממסדית, התקשורתית, שטפה את מוחם, פעולות של הקרן ישראל החדשה, ושל עוד כל מיני גורמים זדים ארורים שנמצאים פה בתוך עם ישראל, ונסים להעביר אותו על דת. יש פה מלחמת תרבות של ממש, שמנסה לבלבל ולתעתע, ולמחוק את הישות היהודית, את הזהות היהודית מליבנו. שטפה את מוחם וקרבנה אותם. ורבים מהם תינוקות שנשבו מבחינת תגיד, ולכן צריך להתפלל שכל אחד ואחד מישראל יזכה לגאולה, כן? הן מרשעתו והן מרשתו, והקרבון הרוחני שהוא נתון בו, וישוב אל השם. ובזה יתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. לכן זוהי אהבת חינם שעליה מדברים ועליה דיברו חז"ל, שבזכותה ייבנה בית המקדש, ובכך נתקן את שנאת חינם שבגללה נחרב מקדשנו. עלינו לזכור כי עמנו עבר שואה באירופה, ולא רק נפגע פיזית מרציחתם של 6 מיליונים, אלא נפגע גם נפשית, וייתכן שאפילו האנטישמיות האירופאית פגעה בליבו והרחיקה אותו מתורת השם, עם כל הטרגדיות שהעם היהודי עבר, ואפילו הרחיקה אותו או הפחידה אותו יותר על המידה להזדהות עם יהדותו. לכן אנחנו עדים לתופעת ההתבוללות שהיא קשה מאוד, ונכון שאנחנו צועדים לקראת הגאולה, כי יעקב אבינו ויאבק איש עמו עד עלות השחר, נאבק עם שרו של עשיו ובנצח אותו, אבל הוא צולע. פוגע לו בגיד הנשה, שזה גיד הנשייה, מנשה מתולדותיו, זה גיד ההולדה, אבל הוא משכיח, מנשה, משכיח ממנו את הלשון נשייה, את האלוקות, את הזהות היהודית שלו. ולכן אנחנו צועדים לקראת הגאולה, אבל יש שואת התבוללות סביבנו. אנחנו צריכים להתעורר לזה ולחזק את הזהות ואת הרוח היהודית, מפני כל המים הזדונים שמנסה לשטוף אותנו, את פיסת האלוקים הקטנה הזאת שעוד נותרה לקדוש ברוך הוא פה בעולמנו, וזה אנחנו היהודים הצדיקים שעובדי השם, וזה עם כיפות ובלי כיפות, עם הרבה אמונה בלב, שמזדהים עם בורא עולם ורוצים את מלכות השם, מבקשים בליבנו את מלכות בית דוד בעולם. אז אני אומר עוד פעם, דעו לכם שאנחנו צריכים להתפלל, במקום, ייתכן שאפילו האנטישמיות האירופאית פגעה בליבו או שכנעה מקצתו, ועלינו להתפלל לרפואתו, רפואתם, ולא להידבק במחלתם, ואין להשיב שנאה או סלידה אלא תפילה לרפואה שלמה. כמו כן, הקדוש ברוך הוא בוחן אותנו, כן, מי מהעם שהבין שרודפים את החרדים לדבר השם, וכואב לו על האחים החרדים שלו, ונשמתו מתעוררת למענם בתפילה ובפעולות שונות, ומזדהה עם הזהות היהודית, וזה מעורר אותו לראות
דווקא הרדיפה מאוד אותו לראות איך שמסמנים את ה, את ה, את ה, את הדת היהודית ואת נציגי הדת היהודית, ומתעורר להבין את העוול. והקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות, ורואה מי שמח לעד ומי כואב לו על האחים שלו, ומי רואה ברעתם ושמח ברעתם, ומי כואב לו ומזדהה איתם. הבירור נעשה מן השמיים, אחלינו להתפלל כולם שיזכו כולם להיות בצד הנכון, שכולם יגאלו. תודה רבה לכם.